איפה הוא נוסע? הוא נוסע להביא חצץ. שנייה. רגע. רגע בנייה, רגע. מה? תעמוד. רגע, אל תישען עליי, חכה. תעמוד. אני נופל. לא נופל. אמרתי נופל. רגע. אבל נוסעים לרדת. מה שלומך? אתה רוצה לרדת? מי זה היה? אתה זוכר? זה ילד ששיחק איתך בגינה. מה הוא קיה? הוא הלך למכולת לקנות אוכל בבוקר. מאמא, מה יש לו ביד? אוכל. יש לו שיפה אבל כאלה דברים יפים הוא עושה, ה-JCB שם, השופל, אתה רואה? שופך את החול, והוא לוקח חול חדש. אני רוצה לרדת. לרדת? לא, לכאן. לא, לכאן אסור. אסור להיכנס, אתה זה שאתה יושב כאן זה כבר נחמד, כיף שנותנים לך. אסור גם לשבת כאן. למה לא ניכנס לכאן? כי כשעובדים כאן מאוד מסוכן להיכנס. למה הם עובדים? הם משפצים את הגן. הנה, תראה מי מגיע. מי מגיע? חבר שלנו, הבובקט. בובקט לוקח חצץ עכשיו ומעביר אותו. למה הוא מעביר אותו? הוא חבר של שופל. מה, הוא חבר של השופל? כן, נכון. תגיד מה השופל עושה.
מי בא? תהיה! אבא! הבובקט! מה? למה הוא בא? אבא, תקום! רגע, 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 אני רוצה לצלם. ותרים! רגע. תרים אותה! את מי? תרים. את הילה? אבל טוב, אני רוצה לעמוד. אבל אי אפשר לעמוד מותק שלי. מה? אני לא יודע.